זהו, יצאנו לדרך. הפועל אשקלון במדים הלבנים עם הפסים הכחולים תתקוף את השער של דני עמוס בשמאל המרקע. כן, נעבד מלמעלה דשא נראה עם כל מיני... כתמים קיים יותר וכתמים בהירים יותר. כתמים זו המילה שחיפשתי, נכון? כן. שזה משהו שבולט בעיקר מלמעלה ולא... לא, לא, המשטח הוא בסדר, המשטח ירדתי קודם, הוא בסדר גמור. מחלוף עם כדור ארוך קדימה. סנטוס מפתיע ושוגה, ועכשיו העבירה של קוויאר, עברה מאחור שם על איוונצ'יץ'. סנטוס בדרך כלל אחד מהשחקנים עם משחק הראש הטוב ביותר בליגה, וקוויאר עם עבירה שאם היה שולף צהוב. יכול לקבל כרטיס בהחלט, כי הוא הלך פה עם שני רגליים. מצבים נייחים באשקלון, מגיע, יש גם את רודי חדד כמובן, אבל יש את דוד מנגה, שזו מומחיותו, אנחנו זוכרים אותו מהימים הקסומים בקריית שמונה, והפועל רמת גן כמובן, שני גביעים, זכה מנגה בישראל, אחד ברמת גן, אחד בקריית שמונה, כמובן כבש אין ספור שערים, אבל בעיקר הצטיין במצבים נייחים, בבישולים... יותר רחוק מדי להבקיע, פה חייבת להיות הרמה. והנה הניסיון שלו להגביע את הכדור נבלם פעם אחת, הכדור חוזר אליו ועכשיו זה עמוק מדי ויהיה בידיים של דני עמוס. אשקלון נסע לפתוח באיזושהי התלהבות מצידה, אבל עכשיו אלו חוטף את הכדור ומעביר אותו למלמד, יציאה ראשונה של מכבי פתח תקווה קדימה. מלמד נעצר אצל אוגסי, יש לו קצת שטח ועכשיו הוא מעביר את הכדור הארוך לראש של מנגה. רודי חדד לידו, מנגה נבלם אבל לא רמו שם, הוא מעביר את הכדור הזה ימינה, חדד למנגה, יגיע, הוא יגיע. עכשיו יפה על הקו את מתן חוזז שיודע לעשות דריבל נהדר. תראו את חוזז שמופל. צביקה לוי אומר להמשיך. האם דו סנטוס פוגע שם במתן חוזז? לא, לא. החלטה נכונה של לוי. זה של הגנת מכבי פתח תקווה. זה לצרף את אלו או שיגביע בעצמו, מחלוף מרחיק פעם אחת, לוגסי מוסיף עוד בעיטה קדימה לעברו של איוונצ'יץ' שמצרף עכשיו את חדד, מצליח לגבור על רומאריו, רודי חדד עושה לשלוח את איוונצ'יץ' שמקבל עכשיו את הכדור, הוא נותן לעצמו מקדמה ארוכה מדי וזה יוצא החוצה. זה איוונצ'יץ' החלוץ הקרואטי, עשה חיים קשים מאוד להפועל באר שבע עוד בחודש אוגוסט או אפילו עוד לפני אוגוסט במוקדמות ליגת האלופות בסיבוב הראשון שהקשה על באר שבע במדי שריף טירספול, ממנה מגיע להפועל אשקלון ובהופעה השנייה שלו במדי אשקלון הוא גם כובש את שער היתרון הזמני מול הפועל באר שבע שכאמור נהפך נהפך על ידי אלי ברדה. בינתיים מנגה נעצר אצל מגבו, אבל מנגה חוטף את הכדור עד שקוויאר מגיע, זה יישאר של אשקלון שמחזיקה יותר בכדור,
בחמש הדקות הראשון. איוונצ'יץ' מנסה להשאיר בעקב למנגה. צעירי מכניס את הרגל, רומן נבלם, זה חוזר לרומאריו. צעירי, מגבו עכשיו עם כדור ארוך לשום מקום. מגיע לידיים הבטוחות או לרגליים הבטוחות של אינוקבה. קוויאר עם הנגיחה קדימה, עכשיו רומאריו. הנה קניוק, אחד מאנשי המפתח של מכבי פתח תקווה היום. עוזר את זה לאחור לדו סנטוס. הנה קניוק עם המסירה קדימה, לרומן, עכשיו מלמד. מלמד ולידור כהן מחליפים צדדים, הנה רומן, בתוך הרחבה. שמאלי אמיר בן שמעון, עכשיו חוזז דוגסי, קצת העבירה, מקבל את השריקה מיכאל רומן עם משיכת היד. בהחלט שלב של גישושים כזה, אתה רואה, המשחק עוד לא משוחק בצורה רצינית. אתה רואה עוד אחת בוחנת את השנייה, אבל אין עדיין עוד משחק. הנה לידור כהן. שני שחקנים איתו, לידור כהן שומר יפה על הכדור. עכשיו זה יוצא החוצה, יישאר של מכבי פתח תקווה. רומאריו, יש לו שטח. שולח את הכדור הזה אל ידיו של אינוקבה. ביתה ראשונה למסגרת הערב. כן, זה כבר רחוק מדי, ביתה לא מספיק חזקה. אין שום סיכוי להבקיע במצב כזה. ועכשיו ממש את המערך של ה-4-5-1 שמיכאל משחק קדימה. גידי מתחתיו, אתה רואה את מלמד מצד אחד. ועוד את מלמד מאגף ימין. ולידור כהן משחק על הגב שמאל. אז הנה שוב מלמד נשלח קדימה, אמיר בן שמעון איתו. מלמד שומר יפה על הכדור ומצרף עכשיו את אלו, בן נגיעה אחת. החוצה לקרן, ראשונה הערב. המשחק, ראשונה למכבי פתח תקווה. גם קויה, גם דו סנטוס, שני שחקנים משחק ראש מצוין, מצטרפים ומצבים נערכים. תראה אותם, הם רוצים לעבר 1-16. חייבים לפקר גם על קויאר וגם על דו סנטוס. חייבים לקחת שניים, לשמור ואת מיכה הגבוה גם. שני נגחנים מצוינים. והנה הכדור של קניוק עולה, וקויאר נוגח פעם אחת. ניתן מישהו, בסופו של דבר הכדור הזה נרשע. יובנוביץ', כן, יובנוביץ' זה ש... לקח את הכדור נרשע. אבל ראית איזה גובה הוא עלה? תסתכל. לא איים על השער, אבל הרחיק את הכדור מאזור הסכנה. וכאן העבירה של צעירי, פוגע בראש, בלוגסי. כדור יש של הגנת אשקלון. כן, שני מאמנים תוססים מאוד על הקווים בערב הזה, שניהם... מרבים לדבר ולהפעיל את הספסל, לשתף ברגשות שלהם. אבל מכבדים מאוד אחד את השני. אני מתאר לעצמי. בינתיים תראה את מקבו, איזו מהירות סילונית של המגן שמוצא עכשיו מצוין את רומן. עכשיו לידור כהן מול מחלוף, לידור כהן חותך למרכז, הנה השמטה של אינוקבה, קניוק ברגל ימין, הרגל החלשה, הכדור הזה מורחק, עד צעירי, שלא מדייק במסירה, ואשקלון יכולה לצאת מזה עכשיו עם איוונצ'יץ'. התקפה נהדרת של מכבי פתח תקווה שמתחילה בפריצה באמת סילונית של מגבו כלידור כהן, לא עם כדור חזק אבל כזה שמצליח להטעות בסופו של דבר את אינוקבה שעודף רע. השמטה גורלית של אינוקבה, מזלו שלא היה שחקן פתח תקווהי לקבל את הכדור הזה, אחרת הוא היה סופג פה שער בטוח. או אם הכדור היה מגיע לרגל שמאל של קליו.
יודע כמה רגילים מינו צריך משם הליגות טובים. בוודאי, בוודאי. עודי חדד חוטף את הכדור, איוונצ'יץ' ניסה לשלוח את מנגה ולעשות את התנועה לעומק, מנגה שולח את איוונצ'יץ' שמכניס רגל ארוכה וכמעט מגיע אל הכדור. איוונצ'יץ' גם מול קוויאר, גם מול דו סנטוס, גם אם הוא עובר אחד, השני מגיע, זה לא פשוט, אבל איוונצ'יץ' מראה לנו כאן מיומנויות טכניות די מרשימות. עכשיו מכבי פתח תקווה מן העבר השני, מלמד עם העבודה על בן שמעון, סוחט את העבר. בטוח. מול העיניים של הכוון, שולח יד. לא שזה תפקיד של הכוון להתערב במשחק פה, השופט קרוב, הוא יכול לראות את זה לבד. אבל כשכוון מרים דגל, הוא לא משאיר לשופט הראשי הרבה ברירות, הוא חייב להתחשב ולשרות. אז הכוון כל כך קרוב, אפשר לזרום עם ההחלטיות שלו. גידי קניוק עם רגל שמאל ליד הכדור, מסמן לחבריו להמתין. בעיקר לדו סנטוס וקוויאר, גם למיכאי רומן, שלושת השחקנים הגבוהים ביותר בהתקפה הפתח תקוואית. הוא יכול לבוא לשעה גם, הוא יכול לסובב לפינה קרובה, וזה מה שהוא יעשה לדעתי. נראה? כן, הוא יכול לסובב את הכדור, ואפשרות טובה. קניהו כמעט הגבה, דו סנטוס כמעט ומגיע לכדור שמורחק פעם אחת. עכשיו אבי מלכה, ששולח את זה קדימה. היה פה נבדל. האם יש נבדל? יש נבדל של עידו. היה פה נבדל, ראינו את זה. רינת ליד הספסלים, מה נשמע? אצלי בסדר, אצל יובנאים קצת פחות. היה לו מילה או שתיים להגיד לעבר השופט הרביעי שאיים עליו שאם הוא לא ימשיך לצעוק לעברו, אז הוא ירחיק אותו. אם הוא ימשיך לצעוק לעברו, בהחלט. כן, סליחה. כן? למרות שבמידה רבה, במשחקים שבהם יובנאים לא צועק, צריך להעיר לו שזה לא הגיוני ומשהו כאן לא תקין. תודה, עינת. איוונצ'יץ' נשלח קדימה, קוויאר מכניס את הראש, גם צעירי. החלוף נלחץ על ידי רומן, אבי מלכה מספק לו את הסיוע. עכשיו היינוג בה, אוטוטו, רבע שעה ראשונה מאחורינו. שקט כאן קצת. הדקות הללו עדיין בעיצומם של מה שנראה ומרגיש כגישושים, אבל נדמה שמכבי פתח תקווה קצת צוברת ביטחון בדקות האחרונות, כמו למשל הפריצה הזו של אלו. יש לו הרבה שטח, יש לו גם בעיטה טובה, הפעם היא פחות מדויקת. מדברים שהמעבר שלו לבאר שבע כבר סגור. לבאר שבע עכשיו? כן. היה קודם מכבי, לא, אני חושב שאלונה ברקת נפגשה עם לוזון. לפי מה שאני שמעתי, יש סיכומים בעניין הזה. אתה אומר? כן. תוספת כוח, מגן טוב? מגן ימני טוב. צריך לשפר את המסירה האחרונה, או את הביתה האחרונה, אבל יש לו מהירות טובה. הוא פותח, הוא שואף כל הזמן. לתמוך בחלק הקדמי, והוא עושה את זה בסדר גמור. כן, בקבוצה תוקפת, בטח עם שלושה בלמים גם, יכול לתרום הרבה להתקפה. אני חושב שגם הקשה של מקבו הייתה במקום, אני חושב שהוא עושה את מה שמוטל עליו. בוא נראה את מנגה שמשתחרר יפה, גם יכול לבעוט מרחוק, מצרף עכשיו להתקפה את לוגסי, שמעביר את זה לחוזז, שמגביה חזק מדי. דור כהן ייתן לכדור הזה לצאת החוצה, והנה מסתיימת להתקפה אשקלון. ההתקפה הזאת הייתה חייבת להסתיים בצורה יותר טובה. אני חושב שחוזז היה פזיז מאוד עם המסירה האחרונה, בלי כתובת, חבל. כן, ויש לו את זה למתן חוזז.
צריך הפעם לייצר כדור קצת יותר מדויק. מתן חוזז כאן באשקלון, כמו יונתן כהן בבני יהודה, שניהם היו מסמלי ההצלחה הגדולים של ביתר תל אביב רמלה בעונה שעברה בליגה הלאומית. שניהם בוגרי מחלקת הנוער של מכבי תל אביב, עונה שנייה בבוגרים. עונה אדירה בלאומית, שניהם מוצאים מקום בליגת העל. ועכשיו דור אלו, פעם נוספת בצד ימין של התקפת מכבי פתח תקווה. מעביר את זה לאחור לצעירי. רומאריו. סנטוס. שכל הרביעה הזאת של החלק המרכזי במכבי פתח תקווה מאוד דומיננטי. גם קויאר ודו סנטוס כשני בלמים, וגם פירס וצעירי כשני קשרים במרכז המגרש. זה ארבעה שחקנים שזה הבסיס. זה הליבה, זה הבסיס של מכבי פתח תקווה. הם עושים את כל העבודה ההגנתית בצורה מושלמת ונותנים אפשרות גדולה מאוד לשני המגינים לשחק חופשי להתקפה ולגידי לשחק יותר קדימה ולכל השלישיות חלוצים, השחקנים הקדמיים יותר לא לחשוב על ההגנה אלא לחשוב קדימה. אז הנה קניוק לצעירי, קניוק נשלח עכשיו לתוך הרחבה אבל הוא נסגר היטב על ידי בן שמעון. מסוכן הפסים האלו בתוך הזה, אבל למזלו נשרקה פה אווירה. רומוש רץ על יד גידי קניוק, הוא מפקח על גידי קניוק במרכז המגרש. לדעתי אחד מהשחקנים היציבים של אשקלון בעונה הנוכחית. רומוש. רומוש. כדור ארוך של דו סנטוס מוצא את מלמד, שעובר שם בקלות את בן שמעון. ינסה עכשיו לשלוח את הכדור ללידור כהן. עד רומאריו, נדמה שמכבי פתח תקווה בדקות האחרונות משתלטת לאט לאט על מרכז המגרש, על החלק הקדמי. היא נמצאת יותר בחצי המגרש של אשקלון. לוקחת השליטה יותר. עדיין לא איומים מהותיים על השער של אינוגבה, אבל יש לו את הטכניקה להכניס את הכדורים הנכונים לחלק הקדמי. תראה את השקט שלה, בנעת הכדור מסודרת מאוד, שקטה מאוד, והיא משחקת עם ביטחון. הנה אלו נשלח, שתמת נהדר על הכדור, גם עכשיו מוציא את הרוחב, אבל זה טיפה עמוק מדי, ונוחת אצל אילוק בידיים. שתמת יפיפיה על הכדור. אני כל פעם אומר את זה, שאני רואה את דו סנטוס, אני לא יכול שלא לומר, שלדעתי הוא אחד מהבלמים אולי הטובים ביותר בכדורגל ישראל, הוא לא ממהר לחתום. הם חוששים מאוד שאולי יש לו הצעה מקבוצה בחירה יותר באירופה או מחוץ למדינה, אבל זאת תהיה עבודה גדולה מאוד. אני חושב שלוזון צריך לעשות את הכל. איתיים איוונצ'יץ' משאיר את זה מצוין לחוזז שבועט, כדור בדרך פוגע באחד משחקני מכבי פתח תקווה ונוחת בידיים של עמוס. אגב, דו סנטוס, שאני מצטרף לכל מילה שלך, קצת קשה לו היום עם הגובה והפיזיות של איוונצ'יץ', שלוקח לו כבר איזה כדור שני בגובה. זה לא דבר שאנחנו רואים הרבה בליגה. כן, אבל הם מתחלקים, פעם לוקח דו סנטוס, פעם לוקח קויאר. נכון. הם לא משחקים בשמירה אישית עליו. איפה שהוא נמצא, הוא משחק יותר על הצד ימין דו סנטוס, קויאר לוקח יותר את מהאמצע שמאלה. איוונצ'יץ', אם הוא נמצא בצד של קויאר, הוא לוקח אותו, נמצא בצד שמאל, אז דו סנטוס לוקח אותו. אין שמירה אישית עליו. כן. חלוקה, הם מתחלקים פעם, זה לוקח פעם השני, בהתאם לתנועה של איוונצ'יץ'. נכון, העניין הוא שבדרך כלל הם נהנים מיתרון פיזי וגם במהירות. אבל היתרון, הדבר הגדול שהם עושים, תשים לב, אם קויאר לוקח אותו, אז דו סנטוס עושה חיפוי, סוגר, וכך להפך. זאת אומרת, הם לא משאירים קו ישיר, אם כל פעם יש סגירה על החסומית שלך, תראה את קויאר רץ אחורנית, דו סנטוס נגח. נכון. קויאר כבר היה יותר מאחורנית. וככה זה מתחלף כל הזמן, וזה עובד נכון מאוד.
בן שימון עם כדור טוב ללוגסי, שלא מדייק במסירה חזרה. אז לתת למנגה את הכדור הזה, המנגה היה פנוי חופשי והוא חיפש יותר מדי תחכום במסירה. אלו, מפספס, אבל צעירי נמצא שם לחפות, וגם הכדור שלו לא מדויק. יש לנו פה יובנוביץ' ויש לי גאנצ'יץ' וזה הכל עם צ'יצ'ים ו... סך הכל שניים על המילה שלנו, זה ידענו ימים עם הרבה יותר. הרבה יותר ביצ'ים וצ'יצ'ים. באמת? בן שמעון עם העבירה לאלו, שגם מפריז בנפילה עד שהוא יראה שבן שמעון מקבל את הצהוב. ואז הוא יקום. צהוב ראשון שנשלף הערב. אבל זה בהחלט בצהוב. אין שאלה בכלל, אין שאלה. לא יכול לרטון, לא יכול... לבקש מחילה, כי הייתה פה אווירה שמחייב בצהוב, הוא הלך בגבוה מדי ופגע לו ברגל, ועל זה צריך לקבל כרטיס. 22 דקות של משחק, הם בהחלט הזמן המתאים לשאול אתכם מיהו איש המשחק שלכם, שלחו את המילה שחקן ואת בחירתכם, ולזכות בפרסים, מתנה. דלתות פנדור, חברת הדלתות הגדולה בישראל. ניקולס הולט, פליסיטי ג'ונס, אנטוני הופקינס, התנגשות בקולנוע. פיאט 500X, הקרוס אובר שישמח את המשפחה שלכם. פיאט, makes you smile. אלו עדיין כואב את הכניסה של בן שמעון. שאולי לא הערכתי אותה נכונה מבחינת הכאבים קודם לכן. הבחור חזק, הוא יקום. כן, תועפות ספרי בעקבות הכניסה הזו. הוא ממשיך לקבל את הטיפול מחוץ למגרש, וגידי קניוק יגביע עכשיו את הכדור שעולה אל הרחבה. עדיפה נכונה. כן. לא למרכז, הוא מגף הצידה, והכדור אל אשקלון. חיירומן מבצע שם את העבירה על לוגסי, כדור של הגנת אשקלון. עכשיו לרודי חדד שמנסה להגביה, חוזז שם, חוזז בנבדל. וארבע דקות של משחק כאן באשקלון. אני בטח תקווה מחזיקה בכדור, אשקלון מנסה לצאת החוצה עם מתפרצות. אפשר לראות תכף בצילום הרחב יותר את קווי ההגנה של אשקלון פרוסים ומבוצרים, ניסיון למנוע מהפתח תקוואים לחדור. עם הכדור ימינה לדו סנטוס, 25 דקות של משחק.
צעירי. שינסה להגביה שוב את הכדור. אברמוביץ' עם עבודה הגנתית טובה וסיוע של אמיר בן שמעון. צריכים להרחיק את הסכנה. בן שמעון עם כדור ארוך וחסר סיכוי לאיוונצ'יץ', שמקבל את העזרה עכשיו. תקווה זכה להגביה קצת את הקצב. כן. שמה להגיע למצבים ואולי לחפש להבקיע שער. מסתיקית לאט מדי. מאפשרת לאשקלון לחזור חזרה לעמדות הגנתיות. לצופף יותר במחצית המגרש, וזה מקשה עליהם את החיים. כי תסתכל עוד פעם, כל המסירות האלה, בין סנטוס לקויאר, למגן, ואחורה נגבות מחור, זה רק נותן לאשקלון אפשרות להתארגן יותר. אין פתרון, הם חייבים לעבור מהר מאוד להתקפה, וברגע שהם משחקים כל כך לאט, זה משחק לרגליים של אשקלון, זה נוח לאשקלון, כשהמשחק הוא איטי יותר. וזה הבעיה של מכבי פתח תקווה, לכן היא לא מגיעה למספיק מצבי ההפקעה, כי היא משחקת לאט מדי. היום היא משחקת לאט מדי. הקצב הוא איטי, לא מתאים לליגת העל, קצב מחריד באיטיות שלו. יובנוביץ' על הדשא, נתן שם מכה מוקדם יותר, עכשיו הוא מתאושש, מאפשר לאשקלון ככה גם להאט את הקצב, כמו שאמרת, זה משרת את האינטרס של המארחים. תראה. בוא נאמר את האמת, לאשקלון היום תיקו גם טוב. מה שנקרא, נקודה שווה זהב. היא רוצה היום לא להפסיד את המשחק, לשפר את המומנטום אחרי חמישה משחקים לא ניצחון, היא רוצה היום לא להפסיד את המשחק הזה. טיימי עבודה יפה שם של אשקלון, עכשיו זה אולוגסי. עם הכדור לחוזז, מנגה במרכז, גם איוונצ'יץ', הנה אגבה, איוונצ'יץ' לא מגיע. הכדורים של חוזז הם לא מדויקים בכלל. לא מספיק. הנה מלכה, מן העבר השני, עכשיו רודי חדד. עוד הגבה לתוך הרחבה, דו סנטוס מרחיק עד קניוק. הם עשו שפה ארבעה פסים. זה כבר מגיע פס החמישי, ועוד לא עבור את זה שישי, ועוד לא עבור את אחרת זה שביעי. הוא ייתן לאחור, נגיד עוד פעם, זה יהיה שמיני. בבקשה, והוא ייתן עכשיו לצד שני, זה תשיעי. והם עוד לא עברו את החצי, אתה מבין מה שאני מדבר? זה המצב, זה הבעיה של מכבי פתח תקווה. זה עשירי, 11, הנה הוא מושך 11, 12 אחורנית, וכלום לא קורה שם. אולי עכשיו, עם המסירה 13 פנימה, יואי, נוגבה לוקח את זה. תשמע, זה חור של מרכז הגנה. אמת, לא, אבל לא זה היה מצב שהיה צריך להסתיים ברשת, נכון, המצב נכון, הטוב ביותר נכון, של מכבי פתח תקווה, שמגיע אחרי הנעת כדור מסודרת, מרחוב. 13-14 מסירות, כן. ומרכז מגרש ישן. איוונצ'יץ' משאיר את הכדור הזה למלכה, אבל זה יוצא החוצה בינתיים. לא, התקפה יפהפייה של מכבי פתח תקווה בסופו של דבר. התקפה הכי מסוכנת שספרת לי את המסירות. אולי תתחיל לספור מסירות? הנה רומן עם מצב ש... מיכאי רומן לא מורגש במשחק של מכבי פתח תקווה יותר מדי, אבל כשהוא מגיע למצבים הוא יודע לעקוץ. עוד במציא פה שער בטוח. כן, היה יכול, כבר הוא היה כמעט על הרצפה. פה רצה לראות עם כל הלב, לתת בומבה ולשים את הכדור ברשת, הוא ישן. שבע פעמים נפגשו עד עתה בהיסטוריה מכבי פתח תקווה והפועל אשקלון. ולהוציא את הסיבוב הראשון, המשחק הקודם, להסתיים בטייקו בכל המפגשים הקודמים, או חמשת המפגשים שקדמו לטייקו הזה בסיבוב הראשון. מכבי פתח תקווה ניצחה, ועל האפס, תמיר. סיבוב הראשון כאמור, 1-1, פדרו גלוון כבש את השער לאשקלון, מיכאי רומן כבש למכבי פתח תקווה, גלוון כמובן כבר מזמן לא באשקלון. שהמשחק 0-0. אמת.
עכשיו אשקלון בהתקפה עם ניסיון הגבהה לרחבה. מקבו מצליח להקדים את מנגה. נשאר של אשקלון. אבי מלכה עם כדור החוץ. עודי חדד למלכה שינסה להגביע. כדור נבלם, הוא מורחק על ידי קוויאר. עד רודי חדד. עוד הגבהה של חדד. פנצ'יק שינסה להשתלט וגם יצליח. שני שחקנים עליו, מקבל עכשיו את העזרה מבן שמעון. לאחור ללוגסי, שמנסה להגביע, זה הולך ישירות אליי. נדה. קו פתח תקווה צריכה למהר, אומר שליימר, והנה עכשיו לידור כהן. עובר מהר את קו מרכז המגרש. הוא מצרף את צעירי, אלו פותח על הקו, מקבל עכשיו את הכדור, שלושה שחקנים בשחור במרכז הרחבה, מנפילים אולי להגבהה של אלו, קשה לו מול שלושה שחקנים. סנטוס מעביר את זה מדויק למקבו בצד שמאל, מחזיר לדו סנטוס. קניוק עם הכניסה לעומק, רומן מוריד את זה בראש לרומריו. שינסה וגם יצליח לחטוף את הכדור. עכשיו הוא מוצא את מנגה עם הכדור קדימה לחדד. בנצ'יץ' עוד חדד מבצע את העבירה על רומריו, כדור של מכבי פתח תקווה. עובר יפה את בן שמעון, מוציא עכשיו את הרוחב, לא מדויק מספיק. מלכה שם הרחיק את הכדור, כדור הזה יש של הגנת אשקלון, למרות טענות של צעירי לעבירה אולי. ניסה למצוא את לידור כהן מלמד. לא, לא. אין פה מקום לעבירה. צעירי, ולידור כהן. מריו, הולך את אלו. משתלט יפה על הכדור אלו, ינסה להוציא את הרוחב, נגיעה האחרונה של חוזז. עוד שנייה. כן. בזכותה של פתח תקווה. רגיל במצבים הנייחים, גם דו סנטוס, גם קוויאר בתוך הרחבה, גם צעירי שם. שישה שחקנים בשחור בסך הכל. כדור חזק. עכשיו אי הבנה שם, אבל עוד קודם לכן העבירה. הוא יהיה של הגנת אשקלון. נפגע בראש, אנחנו ננצל את ההזדמנות הזו כדי לשאול אתכם שוב מי הוא איש המשחק.
פעם נוספת שהוא מקבל מכה בראש. שלחו את המילה השחקן ואת בחירתכם למספר המופיע על המתקע. אחד מכם יוכל לזכות בפרסים. החלוץ מתייבש על הספסל? לא רק היה לו את הדירן אינברטר. יותר מחמם, פחות מייבש. קיאנו ריבס. ג'ון ויק 2 בקולנוע. תנובה גו, משקה חלב מואשר בחלבון לסוף אימון. האולטרס האשקלוני, אז להמריץ את היציע ואת השחקנים בכחול ובלבן. יובנוביץ' ממשיך לקבל טיפול. חוץ למגרש, אשקלון תישאר בעשרה שחקנים עד שיתושש. מסמן שהוא קשיר לחזור. בינתיים מכבי פתח תקווה. רינת, אנחנו איתך. יובנוביץ' חוזר. לחץ מסוים על הספסל של אשקלון, לראות אם יובנוביץ' בסדר, ושאלו את הצוות הרפואי אם הוא יכול לחזור, והצוות הרפואי אמרו שהוא בסדר גמור, רק צריך דקה להתעבר. צעירי, תודה עינת. אני מציע שנחזור לספור מסירות, שלמה, זה עבד בפעם האחרונה. אני אהיה התקפה טובה. תראית כמה לאט. תמיד זה בולט בצורה מאוד מאוד ברורה. זה לא דבר שתאמן, תסתכל. אתה מסתכל על החלק הקדמי, אתה רואה סטטי. כולם עומדים. ואתה יודע, בכדורגל השחקן בלי הכדור, הוא מראה את הכיוון של המסירה. ברגע שאין תנועה, ממהירות לאיטי יותר מהר, אתה רואה, הכל עומד, סטטי, וקשה מאוד להגיע למצבים במצב נייח כזה, שכולם מתנועים בהליכה. אמר, הוא משתלט יפה על הכדור, מוצא את לידור כהן, אבי מלכה איתו, אבי מלכה מנצח במאבק ללא עבירה. לידור כהן יורד, צריך לעצור את היציאה האשקלונית קדימה. באמת לא אופייני למחב תקוויקווה, אנחנו רואים אותם השנה כל כך הרבה פעמים, כל כך הרבה נהננו מהקבוצה הזו. באמת. היום הם לא מזכירים את היכולת שלהם מהעבר, הלא רחוק, וחבל, כי אני חושב שיש פה שחקני כדורגל מצוינים שמסוגלים להרבה יותר. איוונצ'יץ' מנסה להפעיל שם לחץ, אבל דו סנטוס מגיב היטב. עכשיו קוויאר עם כדור העומק ללידור כהן, שוב אבי מלכה איתו, שוב אבי מלכה מנצח. כדור עכשיו היה ברגליים של אשקלון, אני חושב שהשופט תורם גם כן לאיטיות של המשחק. לא צריך על כל... פה הכדור היה ברגליים של אשקלון, תן למשחק ללכת לזרום, לא צריך לעצור את המשחק על כל עבירה פשוטה כזאת, מה עוד שגם הכדור נשאר ברגליים של שחקני אשקלון. איוונצ'יץ' עם העבירה, איוונצ'יץ' רואה את הצהוב על הפגיעה בדו סנטוס. כ-40 כבר. תראה פה תוספת זמן של דקה שתיים. כן, היה פה פציעה וחצי. אבל בסך הכל אני מאוד מוגזב מהמחצית הראשונה. אני לא מאוזב כל כך מאשקלון כמו שאני מאוזב מכבי פתח תקווה, כי אני מצפה... אמרנו את זה לפני המשחק, בדיוק. מכבי פתח תקווה יצרה סטנדרט, ואנחנו מצפים ממנה. בדיוק. לכן אני אומר לך, אני לא מאוזב, אשקלון, אוקיי, קבוצה תחתית, ידוע, היא לוחמת את חייה, היא פחות התקפית, היא יותר שומרת. יש לה את הלגיטימציה להגעיל את המשחק, סליחה. בדיוק, בדיוק. מצד שני, מכבי פתח תקווה, מקום שלישי בליגה, אתה יודע, קבוצה שמודעת לפני שבועות ועיים, גם על הסגנות. פתאום אתה יודע, אם צריך כל כך איתי, כל כך, אתה יודע, בלי טיפת התנהגות.
הגיע למצב אחד טוב במחצית הזו. דרך המרכז. דרך המרכז, ממש רומן מוצא את עצמו לבד מול איינוגבה. אבל פרט לכך, לא מספיק, לא מקבוצה שבאמת התרגלנו לראות ממנה כדורגל משובח. לא ראינו, בגידי כנוף, לא ראינו לא ביתה לשעה, לא סיכום ממשי שושר. זה לא מכת תקיפה, אני נורא מצטער. זה רחוק מהיכולת שאנחנו התרגלנו לראות את הקבוצה הזאת. על האשקלוני מתעורר עם שריקות בוז על הנעת הכדור המנומנמת של מכבי פתח תקווה שזוכה עכשיו בקרן די מכלום, קרן למכבי פתח תקווה. אלה הם שלמה המצרים הכי מסוכנים. קרן שלישית למכבי פתח תקווה במשחק הזה. גם קובי רפואה, אתה רואה אותו מודאג מאוד ממה שהוא רואה כרגע במגרש האשקלוני פה. זה לא מה שהוא ציפה לראות את החניכים שלו היום. הנה כדור הקרן מוגבד, אוסנטוס מכניס את הרגל, עוד ניסיון של מלמד, וזה יוצא החוצה. אין היום אף שחקן של מכבי פתח תקווה שאני יכול לומר לך, תודה, הוא בסדר. אתה רואה פה ושם סנטוס, קויאר, אתה יודע, עושים את החלק ההגנתי, אבל בחלק ההתקפי אין כלום, לא מלמד, לא קניות, לא אף אחד, לא לידור כהן. אתה לא רואה אף שחקן, וגם לא מיכאי. מיכאי בהזדמנות היחידה שהיה לו, הוא היה צריך להפקיע את השער הזה. אולי זה היה פותח את המשחק, והיינו רואים פה כדורגל קצת יותר חי וקצת יותר תוסס. אמת. אבל גם הוא חלש מאוד היום. גם הוא חלש מאוד היום. אמת, נכון. הנה חוזז, ינסה אולי לשלוח את אחד מחבריו להתקפה. בינתיים דו סנטוס איתו, ולחוזז יהיה קשה מול דו סנטוס. כי הוא צריך מהקו ללכת פנימה, לפתוח לו את הדרך ולא לסגור את עצמו על הקו. זה א' ב' של כדורגלן, ללכת עם הכדור מהקו לאמצע, ואז אתה גם עושה קשה למגן הימני, כי אתה הולך לו הרגל שמאל. אז מה הוא עושה? הוא הולך על הקו, את הרגל החזקה של אלו, משם הוא לא יכול בחיים לעבור. אז הוא הולך דרך הקו. אתה מבין? זה קצת סמקייקל, צריך לחשוב קצת. באמת? איך זה היה המילה שהשתמשת? סמקייקל. באיזה שפה זה? זה... זה אתה יודע מי היה אומר לי, תמיד סמקייקל? נו? דוד סולמי, זכרונו לברכה, בבני יהודה. זה היה המילה שלו, סמקייקל. שהכוונה, הפירוש... עכשיו, ראש, אין מוח. אולי זה בתימנית, אני לא יודע. למדנו משהו חדש? כל דקה במחיצתך לומדים משהו חדש, וגם הפעם עוד ניסיון של לוגסי לשלוח את הכדור הזה קדימה, לא מדויק. בינתיים דקה עוברת ועוד דקה, נותרו עוד פחות משתי דקות לסיים את המחצית הזאת, ובוא נתפלל ונקווה שהמחצית השנייה תהיה הרבה הרבה יותר טובה, אבל לא... איך אמרת לך את זה משחק? המשחק יהיה צמוד כזה, אתה יודע, בלי גולים כזה, שלא ייגמר ככה. לפעמים אני מפחד מהפה שלי, אני מקווה מאוד שאני טועד. כדור טוב. דורקון ינסה ויצליח להגיע, אבל שני שחקנים עליו זה מורכב. אם זה הולך לאחור למאגבו שצריך להגביע. יובנוביץ' לפני כולם, אבל הוא נופל. כדור מטייל שם ברחבה, קניוק, עכשיו צעיר יכול, משאיר את זה לרומאריו שנבלם אחרי ההשתתחות הנהדרת שם של לוגסי ודו סנטוס עם הכדור אל המבורות הדרומיים של העיר. דקה, יוסיף כאן צביקה לוי. טוב, יש עוד דקה וחצי לסיום המחצית הזאת. אנחנו רוצים כמו כולם לשמוע את השריקה לסיום. דקה, מעכשיו עד לשריקה האחרונה של צביקה לוי.
יושבי יציע הכבוד כבר נוטשים לכיוון חדר הכיבוד. לכל קוסקוס של רוג'ר. מעורר תיאבון, בהחלט. מבינים שכנראה על פי עכשיו המשחק הזה מתנהל, לא יקרה משהו ב-30 השניות שנותרו, ועל כן נשים לעצמם לפנות את יציע הכבוד. ובואו נראה עכשיו את לידור כהן, סגר שם טוב על ידי מלכה, ועכשיו גם על ידי רודי חדד שמבצע את העבירה. יהיה כאן כדור חופשי לזכותה של מכבי פתח תקווה. זה ככל הנראה יהיה האירוע שיחתום את המחצית הראשונה. רומאריו יגביה את הכדור לכיוון הרחבה, כשגם הבלמים יצטרפו שם לאזור. זו ההזדמנות האחרונה בהחלט של מכבי פתח תקווה. במחצית הראשונה, רומאריו מעביר את זה לקניוק. עם כדור פנימה, והנה סיום המחצית הראשונה כאן באשקלון. הפועל אשקלון 0, מכבי פתח תקווה 0. המחצית השנייה יוצאת כאן לדרך. מכבי פתח תקווה בשחור תתקוף את השער של אינוג בה. שמאל המרקע. איוונצ'יץ', נזכיר שלאיוונצ'יץ', חלוץ אשקלון, יש כרטיס צהוב. הוא משחק די אגרסיבי שם במאבקים שלו מול הבלמים של מכבי פתח תקווה, צריך להיזהר. והנה הוא נשלח קדימה עכשיו, עמוס יוצא היטב וממש נעצר על הקו. של משען לעברו של איוונצ'יץ', בעמוק מדי. שוב מתחילה מאחור עם דו סנטוס, נלחץ קצת על ידי לוגסי. סנטוס מקבל חזרה מצעירי ועכשיו שולח בצד ימין את אלו. מלמד, עושה להחזיר וגם מצליח למצוא את אלו. קניוק לא מדייק, משען, יוצא, מגבו מקדים אותו ועכשיו לידור כהן. מול משען. מגבו, שני שחקנים מכבי פתח תקווה מול שלושה. אשקלונים שהם מנצחים במאבק, אבל לא מדייקים במסירה קדימה כי זהו רומאריו שבועט את הכדור על מנגה וזה יישאר של מכבי פתח תקווה. מכה למשען, קיבל שם מכה במהלך המאבק. הנה הוא מתאושש. זה מיכאי רומן למגבו. חדד נוגח את זה קדימה לאיוונצ'יץ'. משתמש שם עם הידיים, איוונצ'יץ' צריך להיזהר. בינתיים שולח כדור מצוין ללוגסי שמעביר את זה למנגה. מצליח להשתחרר מנגה. ינסה להחזיר ללוגסי אבל מנגה לא מדויק. ומכבי פתח תקווה יוצאת מזה ועכשיו היא יכולה למהר. כשמלמד נשלח קדימה, אבי מלכה יגיע לפניו אל הכדור. אתה יודע, כשאתה מסתכל על שני השחקנים האלה, הרכש שהגיע בינואר. שניים משחקנים, השחקנים. רגע, בוא נראה את מנגה שנשלח עכשיו, קוויאר איתו, מנגה ראשון אל הכדור, קוויאר מכניס רגל. לא ראינו ממנגה, לא ראיתי שום דבר. אתה יכול לראות, מבנצ'יץ', אתה יכול לראות שדובר פה בשחקן כדורגל. הפעולה שהוא עשה פה, היא פעולה של שחקן כדורגל. אבל מנגה מאכזב מאוד. הנה משען עם ההגבה, חוזז שם במרכז, גם לוגסי שמקבל עכשיו. צרף את אמיר בן שמעון שנופל,
השופט קרוב אומר לו להמשיך ולקום. עכשיו בן שמעון חסר שם מאחור, ואלו פותח מבהרים. מהיר מאוד אלו עם הכדור, קניוק במרכז, אלו מחפש את קניוק, מוצא את מחלוף. בן שמעון מרחיק לו טוב, זה חוזר לקניוק שמקביע פעם נוספת אל הידיים של האימון. איזו עבירה? כאן? יש פה עבירה. כאן? לא כאן. הוא עוצר אותו, כשהוא שם לו את הכדור בין הרגליים, הוא עוצר אותו עם הידיים. היית שורק פה פנדל? לא פנדל. אז מה? לא נראה לי כבר. גסי נאבק ומצליח להעביר את הכדור הזה לאיוונצ'יץ'. שלושה שחקנים איתו, גם רומאריו. שהם מנצח במאבק בסופו של דבר. עכשיו קניוק, למלמד. אשקלון קצת יותר מנסה להתקיף בדקות האחרונות. וזה אומר שהיא לפעמים גם חשופה יותר בהגנה. האם מכבי פתח תקווה תדע לנצל את זה? לא כך. הנה רודי חדד. ניסה לשלוח את איוונצ'יץ' קדימה. קוויאר איתו. איוונצ'יץ' ניסה ללכת על המהירות, וקוויאר מסוגל. רודי חדד, במאבק מול רומאריו. שימון, יפה, צרף את חדד. עכשיו סניר נשען, עם ההגבה, קוויאר מרחיק. רודי חדד עם ניסיון הגבה, מאגבו מרחיק את זה עד לוגסי. נשען עושה את התנועה לעומק, לוגסי חיפש אותו אבל נבלם, ושוב מכבי פתח תקווה יכולה למהר. שהרבה שחקנים של אשקלון בהתקפה. הנה צעירי, קניוק איתו. צעירי שומר יפה על הכדור, צריך להכניס את העומק, מנסה, הוא מצליח למצוא את קניוק, אבל זה היה טיפה חזק מדי. זה יוצא החוצה בסופו של דבר. חוזז, צמוד שם לצעירי, אבל צעירי מצליח לנער אותו. הכדור טיפה חזק מדי. בינתיים מחלו ומלכה, שני הבלמים עושים טוב במרכז ההגנה, אני לא רואה... כן, שמונה דקות מוצלחות מתחילת. איוונוביץ' כסרון של איוונוביץ' לא מורגש בינתיים, זה לא... עד אתה בהחלט. וסניר נשען מנסה גם להגביע, קצת מעורב התקפית. דיימל הוא משתחרר מהשמירה של לוגסי, עושה... נפעיל שם את המהירות, אבל מלכה שומר על הכדור. אתה יודע, אבי מלכה שמתופקד כמגן ימני באשקלון, הוא בלם בבסיסו. הנה צעירי, מלמד, קניוק. את העומק, מלכה ראשון, הצעירי. הצעירי על הדשא, כואב שם, בן שמעון. עושה להוציא את ההתקפה של אשקלון, עכשיו הוא ייתן לכדור לצאת החוצה. או שלא, איש לא מוציא את הכדור, כי צעירי עדיין על הדשא. מכבי פתח תקווה ממשיכה להמשיך, להתקיף. ואשקלון עכשיו בוודאי שלא תוציא את הכדור. גם שמכבי פתח תקווה התקיפה היא לא הוציאה. אז הנה אשקלון עכשיו עם סניר משען. ורודי חדד. מול רומאריו, נסה לשלוח את מנגה. רק פה. כדור קדימה, עד למחלוף. עכשיו לוגסי.
למתן חוזז, איוונצ'יץ' עושה את התנועה לעומק, חוזז אוהב לחתוך למרכז, הולך על ביתה ברגל ימין. לא מאופסות הכוונות של חוזז היום. נגיעה אחרונה של סניר מישן של מכבי פתח תקווה, כשאנחנו בעיצומה של הדקה העשירית של המחצית השנייה. רומאריו גם לא יש היום משחק חלש מאוד התקפית, כן. בדרך כלל אתה יודע הוא מהשחקנים אולי היציבים ביותר במכבי פתח תקווה, גם הוא נסחף היום ליכולת הכללית של הקבוצה שלו. חשבתי שאנחנו נראה עם פתיחת המחצית השנייה נראה קבוצה אחרת יוצאת למשחק, אבל אני לא רואה שום התלהבות, אני לא רואה שום שינוי בגישה של שחקנים מכבי פתח תקווה למשחק הזה. חמישה שחקנים של מכבי פתח תקווה מול חמישה שחקני הגנה של אשקלון. הנה מלמד השתחרר מהשמירה, מוצא את רומאריו, עכשיו צעירי, שוב מלמד, נעשה עם הרבון המעניינת הזו, לשלוח את צעירי. רומאריו, עם הפנים אל השער, רומאריו מכין את זה עכשיו. שמבצע את העבירה בסופו של דבר הוא קניוק. קניוק בועד בשחקן של מכבי פתח תקווה. כן, בועד באיוונצ'יץ'. הוא נפצע מזה שהוא... ואנחנו שואלים אתכם מי הוא איש המשחק שלכם. את המילה שחקן ואת בחירתכם למספר המופיע על המרקע, ותוכלו לזכות בפרסים. והעבירה חודשיים מתנה בביטוח דירה. טכנו רצף, יבואנית HP ספקטרה 13, המחשב הדק ביותר מבית HP. דלתות פנדור, סימן שלא התפשרתם. זיוונצ'יץ' שם חטף את הביתה מקניוק שבינתיים מתאושש. קניוק מתאושש, זיוונצ'יץ' עדיין על הדשא עם עוד מבט. קניוק מחפש את הכדור ומוצא את הרגל של איוונצ'יץ'. אוטוטו חילוף ראשון במכבי פתח תקווה, לידור סולומון. מנור סולומון, סליחה, יהיה זה שייכנס במקומו של לידור כהן. כן, זה משחק מילים שחשבתי שיגיע כאן. חילוף נכון מאוד של קובי רפואה, הילד המוכשר הזה יכול לגרום אולי לשינוי בגישה של מכבי פתח תקווה למשחק. הוא יכול להכניס תנופה עם הזריזות שלו, עם הערמומיות של הילד הזה, יכול לעשות שינוי בהחלט במשחק. 17 קבע שער אחד העונה בליגה, שינה משחקים בהחלט משמעותי מאוד. הילד הצעיר הזה שמקבל את ההזדמנות. מנגה, מנגה. הכדור הזה יהיה של מכבי פתח תקווה, והנה החילוף של האורחים. לידור כהן מסיים את חלקו בהתמודדות, לא מהערבים שלידור כהן ירצה לזכור. גם בביתה הוא שלה אם הוא לא בלט, לכן הוא חזר למכבי פתח תקווה. וגם במכבי פתח תקווה, גם בדקות שהוא שחק עד היום, הוא גם לא בלט במיוחד. כך שהחילוף שלו התבקש, הוא באמת היה מהשחקנים הפחות טובים, לא שהיו שחקנים הכי טובים יותר, הוא גם לא היה חילוף. אבי מלכה מנסה לשלוח עכשיו את חוזז, שמדפיק את הכדור, אבל לא מגיע אליו, אבל הנה גם דורל הוא מועד, וזה יישאר של אשקלון. זה זישה את הכדור לאמיר בן שמעון, המגן השמאלי, שגם הגיע בינואר מהפועל ירושלים.
אבל הוא כבר מכיר כאן את אשקלון, היה חלק מהקבוצה בעונה שעברה, שהייתה מהליגה הלאומית. אני חושב באשקלון מתכננים עוד חילוף. כן, שמות זוזות על הספסל, האם זהו תומר סוויסה, או שאני צריך להגדיל את המספר במשקפיים. אתה מצפה לראות את תומר סוויסה. אני גם חושב שזה הוא, אבל אתה יודע, מרחק מאוד גדול מעמדת השידור לעמדת החילופים. ונצ'יץ' שנאבק שם, מגיעה האחרונה שלו בכדור. מי זה? תומר סוויסה, כן, זה תומר סוויסה. מנגה או איוונצ'יץ', כן, מי יכול לצאת? לא, איוונצ'יץ' הוא לא יוצא, לא, אולי בגלל הפציעה, אבל איוונצ'יץ' זה כאן החוד הטוב ביותר שלו, הוא לא יוציא אותו. אבל מנגה במשחק לא טוב היום, חלש מאוד. אולי לוגסי, גם לוגסי לא בלט. לא נראה לי שהוא יוציא קשר אחורי, ואתה צודק. דוד מנגה מסיים את חלקו בהתמודדות הזו, חילוף שני של יובל נעים ואשקלון. דוד מנגה, שידע ימים יפים בכדורגל הישראלי, עדיין צריך את הזמן שלו להתאקלם, כמו הוא הגיע שלמה אחרי שלא שיחק כדורגל בצורה מסודרת הרבה מאוד זמן. עכשיו באשקלון מבקרים, מבקשים לחכות עם החילוף, לראות קודם כל את הכדור החופשי הזה, שאולי הוא יגביע, אולי יחכה לו ברחבה, ואולי איוונצ'יץ' לא יוכל להמשיך. אז אשקלון מחכה עם החילוף, תכף נדע האם יובל נעים שומר על התוכנית המקורית, ואכן מנגה יהיה זה שייצא, וסוויסה ייכנס במקומו. בינתיים רודי חדד שם על הקו, מצליח להעביר את זה למנגה, יפה מנגה בתוך הרחבה, מוציא את הרוחב, הכדור שם מטייל, קוויאר מרחיק, ואולי מנגה עם פעולה אחרונה יפה מאוד. הייתה אווירה שם קצת, אם היה נופל, הודעה שפודה היה שורף לו. אם אפשר לראות את המהלך הזה עוד פעם. מיד שהמשחק ייעצר. בינתיים, מאבק שם של מיכאי רומן. מלכה מקשה עליו ומחלוף ירחיק את זה עכשיו. וכך מיותר היה. הנה עוד מבט על ההתקפה הזו, רודי חדד משאיר כדור מעולה. ואכן, מנגה, דוד מנגה, מפנה את מקומו על הדשא לטובת תומר סוויסה, חילוף שני של יובל נעים. סוויסה כבש את השער האחרון שהביא לאשקלון נקודות, ליתר דיוק נקודה, לפני שישה משחקים מול ביתר ירושלים כאן. משחק שאשקלון סיימה אותו עם שמונה שחקנים. ועכשיו הניסיון של מקבו מרחוק אל הידיים של אינוקה. תומר סוויסה נכנס בדיוק לעמדה של מנגה מאגף, על אגף ימין, אין שום שינוי מבחינת המערך. עכשיו סניר משען מקבל את הכדור מרודי חדד, משען עם ההגבה אל הידיים של דני עמוס. עינת, מה קורה על הספסל של קובי רפואה? קובי רפואה רוצה שהשחקנים שלו יצאו מהאדישות ומבקש מגן אלמד להיכנס יותר להצטרף להתקפה ברחבה, ומבקש להפסיק ללכת אחורה, ללכת קדימה. הנה מלמד, עובר לצד שמאל, מנור סולומון בצד ימין, ומלמד בועט את הכדור על מישן. זאת תהיה קרן רביעית הערב למכבי פתח תקווה. גידי קניוק הגביע את הכדור, דו סנטוס וקוויאר במרכז הרחבה ממתינים להגבה, כדור חזק. איכשהו דו סנטוס מוריד את זה לסולומון, שצריך למהר, עושה שם את הדריבל, יפה סולומון, מוציא את הרוחב! הכדור הזה מורחק על ידי הנוגבה ומישן, ועכשיו אשקלון, מן העבר השני, עם רודי חדד, מעביר את זה מצוין לתומר סוויסה, הגנה של מכבי פתח תקווה, גלילה, גלילה, גלילה. סוויסה עכשיו עם הרוחב, אלו ירחיק, סגירה טובה של דור אלו, וכדור לא טוב של סוויסה. אבל שוב אשקלון ושוב סוויסה. לרודי חדד, יש לו שטח, הוא יודע לבעוט, הכדור פוגע בדרך, לא? זו לא קרן. זה לא קרן. שופט היה קרוב. שתקל רגע. לדעתי קרן. כן, כדור משפשף שם את הגב, וחייבת להיות קרן.
בינתיים עוד מבט על ההתקפה הקודמת, עם הרוחב המצוין או הדריבל הנהדר של מנור סולומון. בינתיים לא הייתה קרן, למרות שהיה די ברור שהגיע לאשקלון קרן. אנחנו כך רחוקים וראינו את הקרן. כן, כדור גילח שם את הגב של רומריו. כדור גם מוקבע, תראה שהוא עולה למעלה אחרי שפוגע בגב שלו. עכשיו רומריו סוחט את העבירה מחדד. דל מפלוף רואה את הצהוב. קראתי צהוב שלישי שנשלף לחובת שחקן אשקלון. קניוק יקביע את הכדור, אולי יבעט אותו לשער. לא, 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 לא. לפי מרחק ההרצה, זה נראה שאנחנו בדרך להגבה. בטח להגבה. הכדור של קניוק עולה, הוא חזק מדי. גם קניוק יודע שזה לא המשחק הטוב בקריירה שלו. דקות בתוך המחצית השנייה. קצב קצת יותר טוב ממה שראינו במחצית הראשונה, הרבה בגלל שאנחנו רואים את אשקלון קצת יותר מנסה, אבל לא הרבה מעבר לזה. אבל בינתיים תראו את מתן חוזז שעובד שם יפה. איך יכול להיות? גם הפעם עם קרן, אבל מתן חוזז לא מתווכח. בסופו של דבר, הנה ניסיון של להעביר את המסירה, כן, הכדור ניתז מגופו של חוזז החוצה. אבל היה יכול להחזיר להם על הקרן שהגיע להם קודם. הנה צעירי. עם הכדור לבו של מגבו, מישן סוגר שם טוב. שוער של מכבי פתח תקווה. סולומון על בית שמעון. מצד שמאל, עכשיו היא מעבירה את הכדור ימינה. דקות יפות של מכבי פתח תקווה עכשיו, אני אוהב את זה. חוזז מפעיל לחץ. לוזון שם ביציע הכבוד. גם הוא בטח לא נהנה היום מהקבוצה שלו. לא. עכשיו איוונצ'יץ' מנסה וכמעט מצליח לעבור שם את קוויאר, אבל הסגירה האלכסונית של אורי מגבו מצילה כאן. עוד פעולה טובה של איוונצ'יץ', ואתה רואה שמדובר פה בשחקן טוב. תראה את הסיבוב שלו, חסר לו אולי טיפה מהירות יותר, אבל צריך לזכור שהוא משחק נגד קבוצה, משחק מדינה מצוין, שני בלמים שאולי
מהטובים ביותר בכדורגל הישראלי, ואין לי ספק שבמשחקים אחרים, שהוא ישחק עם קבוצות ברמה של אשקלון, הוא יעשה את שלו, הוא יפקיע שערים. בפלייאוף התחתון הוא יהיה כוח, הוא יהיה כוח רציני מאוד. השלישית בטבעה בליגה של מכבי פתח תקווה. כן. סופגת רק 20 שערים עד עתה, רק באר שבע ומכבי תל אביב ספגו פחות. כן, מיכאל רומן סוחט שם את העבירה מתומר סוויסה. בירור. משכנו את הקרסול. יש פה עבירה שמתקה שריקה לא יותר. דקה 70, עוד 20 דקות והזמן הולך ועוזל. למד משלח קדימה משען, תראה מה הם עושים, לא? שבין משען למחלוף, קרן למכבי פתח תקווה. במקום לחסום, לתת לכדור לצאת החוצה, אחד בועד לתוך הגוף של השני. תקשורת לקויה, קוראים לזה בשפת הכדורגל. תסתכל, תראה, תראה, כדור לחוצה, תחסום אותו, מה אתה מגיע ואתה בוא... מחלוף. מה אתה בועד בגוף של הזה? כדור הולך החוצה, מה אתה עושה קרן? מנור סולומון יקביע את הקרן הזו עם רגלו הימנית, הכדור מטייל, מישן מרחיק, כדור חוזר לסולומון. עוד הגבעה שלו, כדור קצת חזק, הינוק בה יוצא ובקצות האצבעות. הצליח למצוא את איוונצ'יץ' שפשוט יבעט את הכדור הזה קדימה. וישאר של מכבי פתח תקווה בסופו של דבר. לוגסי כואב שם. ואנחנו שואלים אתכם מי הוא איש המשחק. שקלו את המילה שחקן ואת בחירתכם. תוכלו לזכות בפרסים, מתנת. תוסיף קצת תחכום למשקה שלך. שוויפס ראשן. הקסם מתחיל כשהמסך נדלק. הייסנס, הכי מתקדם, הכי משתלם. For every goal. סובארו פורסטר, 4x4. לכל דרך שתבחר. מנור סולומון, שני שחקנים עליו. ננסה לשחות שם את הקרן. כדוריה של הגנת אשקלון. כדור חוץ של אשקלון. כל פעם אני שואל את עצמי על אותה. כן. ליגת על, על מה? כן, זה לא מהמשחקים, לפחות לא 73 הדקות הללו, מן המחמיאים והאיכותיים שראינו, אין מה לומר. ראינו ערבים הרבה הרבה יותר טובים, בעיקר גם בימי ראשון. סוויסה היה בטוח שהגיע לו שם שריקה לעבירה. נמשיך. אבל תשמע, אשקלון במחצית השנייה שוב לא מגיעה למצבים, לא סיכנה את עמוס פעם אחת, אבל היא קצת יותר אגרסיבית, מרחיקה את מכבי פתח תקווה, ודאי שלפחות בתחושה אשקלון מחזיקה יותר בכדור בחצי השני. והדבר הבולט ביותר... ובאיזה מצב נייח היא יכולה לגנוב פה פתאום. שמלכה ומחלוף עושים עבודה טובה בחסונו של יובנוביץ' לא מורגש כלל. עד עתה לחלוטין לא, נכון. וזה דבר אולי בולט יותר. הנה אולי נכנסתי אותו עכשיו. בלם שקט ויציב מלכה, רוב העונה הוא מגן ימני. לפעמים הוא עושה דברים כמו הקרן פה המיותרת, ועכשיו ההרחקה הזאת. הקרן זה היה מחלוף, כן. מחלוף, נו, אני אומר, אנחנו מדבר. אנחנו מדברים על שלל, זה היה מלכה עכשיו, אבל כן, כן. ניסיון הגבהה של מכבי פתח תקווה. אוויר. מקובדת של טעויות שלה. איך זה ייגמר?
עם יציאה של אשקלון קדימה, לוגסי לאיוונצ'יץ' שמנסה למצוא את רודי חדד, זה מגיע לקוויה. עכשיו סוויסה עושה את התנועה לעומק, ביקש את הכדור, אבל אשקלון הולכה דווקא לאחור. הנה עכשיו היא יוצאת בצורה מסודרת עם סניר נשען, שמוצא את תומר סוויסה. ששת שחקני הגנה של מכבי פתח תקווה כבר מסודרים. עכשיו רודי חדד לסוויסה, שמשאיר את זה למשען. ניסה לגנוב את הכדור, אבל קוויאר שם, זריז מאוד עם הרגליים קוויאר. אשקלון ממהר את איוונצ'יץ' בתוך הרחבה, לא מדייק. עכשיו מלמד. תראה איזה שטח יש לו, תראה איפה משען. אז בואו נראה מה הוא יעשה עם הכדור מלמד. לא ראינו ממנו כמעט כלום במשחק. יש לו הרבה מה לתת למכבי פתח תקווה וגם נתן הרבה עונה, אבל גם הערב הזה הוא לא הערב של מלמד וגם לא של קניוף. ולא של מיכאי רומן, חלק הקדמי של מכבי פתח תקווה. לא מלהיב הערב בלשון המעטה. הורמוש. הנה הוא, לסוויסה. עושה למצוא שוב את הורמוש, סוויסה לא מדויק. עכשיו מכבי פתח תקווה תמהר, עם צעירי, שפשוט, וואו, הורמוש עם עבירה. שבדי, תזכה אותו בכרטיס צהוב. זה עבירה חכמה, למה הוא הלך לכיוון השער, מסוכן מאוד, הוא עצר התקפה מסוכנת. זה את העבודה שהוא עושה הורמוש. צהוב חמישי של אורמוש, זה אומר שבעוד שבועיים הוא לא יכול לשחק, הוא יושב ביציר. גם אמיר בן שמעון נראה כאן מוקדם יותר את הצהוב החמישי שלו, וגם טל מחלוף, שלושתם לא ישחקו בעוד שבועיים עבור אשקלון. והנה הגבהה עמוק מדי אל הידיים, שאלה עם אוגבה. יובל נעים אומר לעצמו, מבחינתי שצביקה לוי ישרוק עכשיו לסיום, טוב לנו תיקו. מכבי פתח תקווה אומרים, אמנם אשקלון סחטה מאיתנו נקודה בסיבוב הראשון, אבל הרגלנו את עצמנו ואת הקהל שלנו ואת אוהדי הכדורגל לתצוגות טובות יותר ולניצחונות. חייבים להמשיך בדרך הזו. אבל עכשיו זוהי אשקלון עם חוזז שמנסה להעביר את הכדור קדימה לסוויסה. שוב מצא את העבירה. שאלה גדולה, אם אשקלון בעוד 12 דקות תצליח לסחוט פה את הנקודה שהיא כל כך רוצה. ואם תשאל אותי, היא ראויה לנקודה הזאת. כן, כן, על פי מה שאנחנו רואים פה עד עכשיו לגמרי. העניין הוא שבמהלך אחד מכבי פתח תקווה יכולה לעשות את שלוש הנקודות, אבל אם אנחנו מדברים פה על מה שראינו עד עכשיו מבחינת צדק והיגיון ומצבים, זה משחק של תיקו. קצת אולי, קצת אבל אם ראית את עינוק בה, רגע, אם ראית את עינוק בה, בוא נראה עכשיו, וצעירי עם ביתה חלשה שהעינוק בה לוקח. ועדיין, גם במצב הזה לא ראינו את עינוק בה עומד בפני מצבים יוצא דופן, באמת להוציא את מיכאי רומן במחצית הראשונה. זה המצב היחידי הממשי לגול. מיד חילוף שני במכבי פתח תקווה, מיכאי רומן לא התביע את חותמו על הערב הזה, יסיים את חלקו. ננד אדמוביץ' ייכנס במקומו. גם באשקלון נערכים לחילוף שלישי. יכול להיות שמלמד ייכנס לעמדת החלוץ המרכזי, ואדמוביץ' ישחק באגף. הנה אדמוביץ'. גם מיכאי הוא... גם אדמוביץ' הוא שחקן עם... אתה יודע, עם...
טמפרמנט כזה, שחקן עם זריזות, עם מהירות. הסתיים הטיפול בצביקה לוי, מיכאי רומן מסיים את חלקו בהתמודדות. מסתיים הטיפול באבי מלכה, שמבקש להיכנס כמובן, מסמן לצביקה לוי שהוא רוצה להיכנס. אדמוביץ' בפנים, מיכאי רומן בחוץ, חילוף שני של מכבי פתח תקווה. מיד החילוף באשקלון, ירדן אבו חצרה יהיה השלישי והאחרון שייכנס הערב. שורות הקבוצה של יורל נעים, איוונצ'יץ' משתלט יפה על הכדור עכשיו. אדמוביץ', כמו שאמרתי לך, שחיק יותר מצד שמאל על האגף, ומלמד נכנס לעמדה של השפיץ של החלוץ המרכזי. ופה אנחנו רואים... מתן חוזז בחוץ, ירדן אבו חצרה בפנים. מריו, עם הכדור הארוך למאגבו, יש לו הרבה שטח למאגבו, אדמוביץ' במרכז, גם מלמד, הנה הכדור עולה, ומלכה נוגח את זה החוצה לקרן. 9 דקות. עד לתוספת הזמן של צביקה לוי. האם נזכה לראות כאן שער? הנה הגבה. נשען עם הרחקה אחת. אדרו מריו. אדמוביץ'. עם כדור הרוחב ברגל שמאל, אורם מוש מרחיק, אין שם אף אחד. שחקני אשקלון שמנסה לאיים ביציאה קדימה, מאגבו מחזיר את זה לעמוס. אדמוביץ', בתוך הרחבה אדמוביץ', יבוא. שלושה מסביבו, נשען, שולח את זה לקרן, אבל שופט שם קרוב, אומר אדמוביץ' הוא יבצע את העבירה על מי שם את זה. שלושה חילופים ביצע מכבי פתח תקווה, הפועל אשקלון, שניים בלבד מכבי פתח תקווה. האם יש לקובי רפואה עוד איזה שפן לשלוף מן הכובע? התחושה היא שהוא יעשה חילוף שלישי רק אם הוא יוביל כאן 1-0. אני רוצה לעשות איזשהו שינוי חריג. רוב השחקנים שיושבים כעת על הספסל של מכבי פתח תקווה הם שחקנים בעלי אוריינטציה הגנתית. רוי הקשר אחורי, פסר המגן, גולדנברג המגן ועומר דנינו הבלם. מה שהוא עושה חדד, איזה כדור הוא נותן לו. צעירי, החזיר את הכדור הזה לאחור. עמוס עכשיו שולח את מאגבו. איוונצ'יץ' איתו. מאגבו מנצח בפעם הראשונה. סולומון מחליפים צדדים. מלמד לקניוק.
משתחרר שם מהשמירה. עכשיו מנסה להכניס את הכדור, אורמוש מכניס את הראש, יוצר את הכדור, דו סנטוס. רומאריו. הוא מהראש של סוויסה, זה יוצא לקרן. אני ספרתי נכון, זאת כבר הקרן השביעית של מכבי פתח תקווה הערב. מול אפס של השקעות. אף אחד לא לחץ אותו, הוא יכל לתת לכדור ליפול, לעצור אותו, היה פה... אתה יודע, הוא בקלות כזאת משען עושה את הקרן, הוא חושב שקרן זה... אותו? זה היה סוויסה לדעתי שנגח לקרן. אז בואו נראה עכשיו את אדמוביץ' עם ההגבהה. עבירה שם על שחקני ההגנה של אשקלון. מכבי פתח תקווה. משחק את הידיים של אשקלון בערב הזה. חמש דקות. לא מצליחה לייצר דבר. אמרתי לך ששאלת אותי נתן משחק, מה אתה אומר? נכון, אמרת לי שיהיה פה צמוד וצפוף. צמוד וצפוף. אז אני ציפיתי לצמוד וצפוף מסוג של 3-3 או 4-4 כזה. אנחנו נאלץ להסתפק ככל הנראה ב-0-0 ומעלה. מחלוף עם הכדור קדימה. קויאר מייצח את סוויסה. עכשיו קניוק עושה סיבוב יפה ושולח את אדמוביץ', כדור טוב של קניוק, אבל אבי מלכה ממהר לעזור שם בסגירה. שוב אשקלון יכולה למהר עם אורמוש. לא מדייק במסירה, קויאר הראשון. עכשיו סולומון. העזרה מרומאריו שמאבד את זה עכשיו לחדד ששולח את איוונצ'יץ', מי יותר מהיר, איוונצ'יץ' או דו סנטוס? דו סנטוס. איוונצ'יץ' מנצח את העבירה. אבל הוא עובד, הוא עובד, איוונצ'יץ' הוא עובד. הוא חלוץ, הוא תחסן לו טיפה מהירות, אבל הוא בהחלט חלוץ ברמה טובה. איזה כדור הזה? שואלים אנשי מכבי פתח תקווה. ושוב אשקלון משתלטת עם אישן ואורמוש. קצת יותר משלוש דקות וחצי עד לתוספת הזמן. עוד וחצי דקות. מה אתה אומר? מה יהיה? יש שער? הכל יכול להיות שלמה, אבל לפי מה שאנחנו רואים משתי הקבוצות... קשה לי להאמין. זה משרת את אשקלון, שעשויה, או ליתר דיוק קרובה, להשיג כאן נקודה, נקודה יקרה, במידה רבה לא צפויה, נקודה שתרחיק אותה לפחות עד מחר, בנקודה מהפועל תל אביב, ותקרב אותה מנקודה אל כל התחתית, ובעיקר אל הפועל כפר סבא, תצמק את הפער ביניהן. לנקודה אחת, זאת בהנחה שהמשחק הנסתיים בטייקו, כפי שנראה שלשם זה הולך בנקודת הזמן הזו. גם אינוגבה לוקח את הזמן. מטרד, תגיע לאט לאט. נקודה שווה זהב מבחינת אשקלון. תגיע, איפה תרד? לאט לאט. דקתיים. מעכשיו, שבוע הבא, אשקלון מארחת כאן את קריית שמונה, ובינתיים יש שם כדור חופשי לזכות אשקלון, אחרי העבירה על אבוחצירא. מכבי פתח תקווה תפגוש את הפועל חיפה. בית, עברה על אבוחצירא, כדור חופשי, וזה יכול להיות מסוכן שאשקלון תשלח עכשיו גם את טל מחלוף הבלם, גם את אורמוש, גם את אבוחצירא, כמובן שאת איוונצ'יץ' כבר הקומה. תומר סוויסה הוא זה שיגביה, יודע להרים כדורים נייחים,
לכבוש ממצבים נייחים. זה פחות מצב ביתה, יותר קלאסי להגבהה. חמישה שחקנים בלבן ממתינים לכדור של סוויסה, שעולה ומורחק על ידי דו סנטוס. עכשיו עמוס לוקח וצריך למהר, עמוס צריך למהר. לא מצליח למצוא אופציית מסירה טובה. דקה אחרונה, לפני תוספת הזמן, מעניין כמה זמן הוא יוסיף פה. עמוס מוציא כדור לא טוב, ועכשיו אבוחצירה צריך לשלוח את איוונצ'יט שלא יגיע קוויאר לפניו. כדאי מהשחקן בעיניי המצטיין היום זה קוויאר. כן. אתה יודע, אם הייתי צטט למישהו עם שחקן מצטיין, זה רק לקוויאר. אשקלון פה הייתה בפתחו של פוטנציאל למומנטום, אבל היא מאוד לא מדויקת, גם בערב הזה. שוב, כדור ברגליים אשקלוניות, עם רודי חדד. מוחצרה. שלוש דקות יוסיף כאן צביקה לוי, אשקלון מאבדת עוד כדור חשוב. מוחצרה. גם מכבי פתח תקווה לא ממהרת מדי. סולומון, צרף את רומאריו, שלוש דקות מעכשיו. מגבו, עם ההגבה, מחלוף מרחיק. גם מגבו יש לו משחק סביר היום, אתה יודע. צעירי. נראה לי שבהתייחס, אתה יודע, בחרת את קוויאר, ובאמת היה לו משחק מצוין, עבודה קשה, אבל בואו נראה רגע את הכדור הזה לסולומון, שקצת בורח לו. למה, למה? הכדור צריך לזה, תחסום נכון, למה קרן לזאת? לירוי צעירי, יגביה את הכדור. דקה בתוך תוספת הזמן. אורמוש מרחיק. ועכשיו קניוק מנסה לסדר לעצמו מצב בעיטה, הוא מוקף בשחקני אשקלון וקניוק מבצע את העבירה. עכשיו הכדור ארוך קדימה לבו של איוונצ'יץ', אני אומר שבחרת בקוויאר, אפשר גם לבחור באחד משחקני ההגנה של אשקלון. הבוחצר הזה, אני רוצה להגיד לך, זה בושה, אני מקיף אותו. איוונצ'יץ' איבד את הכדור, איוונצ'יץ' הוא זה שמסר לו טוב. הנה הבוחצר כאן, עכשיו הוא עם הכדור. אם הוא ידייק במסירה זה יכול להיות מאוד מעניין. הנה הוא מוצא את סוויסה, שמוצא את לוגסי, שיכול לייצר לעצמו מצב בעיטה, אבל הכדור בורח, ועכשיו איוונצ'יץ' מכניס את הרגל, וזה הולך החוצה. זה המצב אולי הטוב ביותר של אשקלון במשחק, וזה אומר הרבה. לוגסי פה, תראה איך הוא מסתבך. קצת יותר מדקה. מלמד מוציא עכשיו את הרוחב, צעירי מנסה, צעירי משתחל, צעירי מבקיע בדקה ה-93, בדקה ה-93 לירוי צעירי מביא 3 נקודות למכבי פתח תקווה. איזה ווינריות, איזה ווינריות של מכבי פתח תקווה, איזה פינאל למשחק הזה, איזה ווינר לירוי צעירי, ואיזו מכה קשה עבור הפועל אשקלון. 93 דקות שהקבוצה הזו מחזיקה מעמד, עומדת בפרץ, מתסכלת את מכבי פתח תקווה. ותזכור שלמה מה אמר קובי רפואה במחצית, אמר ננסה אבל אנחנו נידרש לסבלנות, והסבלנות משתלמת. הרבה משחקים מכבי פתח תקווה השנה הפסידה נקודות בדקות האחרונות. היום היא מנצחת שלא מגיע לה, לפי דעתי זה כמו שלא הגיע לה לאבד נקודות. לא בדיוק, היום המשחק הזה יצא להסתיים בתיקו, זה רק מראה להם האידיוט של הקבוצה הזו. אתה יודע מה, זה לא יכול להיות דבר כזה. מי ששמח עכשיו בתוצאה הזאת, כפר סבא, בני יהודה, פה תל אביב, כל הקבוצות תחתית שמחות בתוצאה הזאת. אשקלון, חבל, חבל, זה היה אכזרי מדי. סיום המשחק, בקושי מתחדש כאן המשחק. לירוי צעירי שווה 3 נקודות, יקרות מפז למכבי פתח תקווה. וההלם והתדהמה על פניהם של אנשי אשקלון שראו כאן את הנקודה שהייתה שווה זהב עבורם, אבל עכשיו 0 נקודות, לא שוות דבר. אשקלון עם הפסד כואב.